אין עם ישראל אומה אלא בתורותיה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, מה הופך אותנו לעם? אם אין לנו חליל התורה, אנחנו כמו כל הגויים. מה שעושה אותנו לעם, זה שאנחנו מסביב לתורה, והתורה מסביב אלינו. אנחנו מסביב לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא סביב אלינו, כמו שאומר זוהר הקדוש, אורייתא, התורה, קודש בריך הוא אורייתא וישראל, חד הוא, הקדוש ברוך הוא והתורה, ועם ישראל זה שרשרת אחת, מחוברת, ג' חוליות שלא ניתנות להפרדה כלל ועיקר. אתם יודעים, אני שמעתי, אבל שמעתי כאילו אמרו ביום שלישי שחזרתי עם השיר ביהוד, שמעתי את הרב בניזרי מדבר ברדיו, יש לו תוכנית, אז הוא סיפר שהעבירו את השגרירות לירושלים, השגרירות של ארצות הברית, והגיע איזה כומר, והוא אמר שהוא דיבר ממש דרשה. אז אתמול מישהו הראה לי את זה, הבן שלי הראה לי את זה, ככה הסתרתי את הפנים שלו כדי לא לראות פנים של כומר, לא טוב להסתכל על הפנים האלה, אבל הסתכלתי ככה במה הוא אומר, פרטי, זה לא יומן כי סופר, עם ישראל, עם הנצח, עם שהקדוש ברוך הוא שומר עליו, דוד המלך, הנביאים, לא שאני צריך את זה ממנו, אבל רבותיי תראו גוי, מה מדבר? כומר. הוא אומר, אתם העם שבחר בו הקדוש ברוך הוא. העם שבחר בו הבורא יתברך. ורבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לעמוד בגאווה וגאון, ולדעת, רבותיי, כל גוי, ויהיה גוי אחי שלא, גוי, איך שלא יהיה. יש גם איזה ספרדי אחד שמדבר ושבח ישראל, לא יאומן כי יסופר. מי יכול להבין מי זה העם הזה? זה העם שהקדוש ברוך הוא בחר בו, הוא מצטט פסוקים, מברכך ברוך ומקללך האור. מה אינה, הוא אומר, מי שרוצה לשמוע, שישמע, מי שלא רוצה, שלא ישמע. מה אתה מסתכל, אתה חושב שזה רב מערכים, איזה גוי מצפרד, לא יאומן כי יסופר. כל העולם מבין. הבעיה, אני אומר כל הזמן, כל העולם יודע מי אנחנו. אתם יודעים מה הבעיה הכי גדולה? שאנחנו לא יודעים מי אנחנו. זה הבעיה. כל העולם יודע מה זה תורה, מבינים מה זה הערך של תורה, אבל זה שמחזיק בה לא מבין מה הוא מחזיק ביד שלו. אדם הולך ברחוב עם תיק מלא זהב, כולם יודעים שזה זהב, הוא לא מבין מה הוא מחזיק. הוא לא מבין. הוא לא יודע מה הערך יש לדברים שבתוך התיק שלו, הוא חושב שזה ג'ולות, הוא חושב שזה אבנים.